נס ציונה זה דבר אחר, לפעמים גם זה לא עבד, ויש לי איזו קבוצה של איזה 150 סימנים שהרמתי ידיים. בסדר, חלק מהסימנים האלה ישבתי וחיפשתי אותם במאגרים וגוגל ופה ושם, זה עזר לי לענות לסווג עוד כמה, אבל יש לי עדיין איזה 150 אנונס מתוך 7,000 ומשהו, אני יכול לחיות עם זה בשלום. הקבוצה הערבית, 4%. להזכיר לכם את הפרשי האוכלוסייה בתקופת המנדט, ואם אנחנו עושים את זה יחסית לאוכלוסייה, הדומיננטיות של היהודים בשוק סימני המסחר לעומת השוק הערבי היא מאוד מאוד משמעותית. זה אומר לנו כמה דברים, ואלה מכם שמכירים את הכלכלה של האזור, אז כמובן יודעים. שוב, אפשר לשחק עם זה, ולאורך השנים כך זה נראה זווית המבקשים. גרמנים למשל, יש... טוב, אני לא רואה מה זה הגרמנים פה, זה הסגול. זה הגרמנים, רואים פה עלייה מסוימת, ו... לא, סליחה. כן, זה הגרמנים, 39, קאט, אין יותר. בסדר, ואפשר לעקוב אחרי זהויות כאלה ואחרות. בודדתי את כל הרעש הזה, יהודים וערבים. הכחול זה היהודים, האדום זה ערבים. הערבים היו בדומיננטיות רק פעם אחת, בהתחלה, בגלל הסיגריות, בסדר? כי זה היה שוק, בעיקר שוק ערבי. פה הייתה איזושהי זהות קטנה, בחילת או עלייה רביעית. ואחרי זה, דייברג'נס מאוד מאוד משמעותי, כשפה ושם, הקווים הם לא מקבילים לגמרי, אבל אפשר לזהות הקבלה, אבל הפער היהודי הולך וגדל. אז בואו נתחיל להסתכל על הסימנים. הראשונים להסתכל על הסימנים היה רשם, רושם, כפי שהם קראו לזה, רושם סימני המסחר. רוב הסימנים היו לא בעייתיים. מדי פעם נדלקו אצל הרושם נורות אזהרה, זה מחומר ארכיוני, והדברים היחידים שמצאתי היו בקשר לסימנים שהערבים הגישו. לא ראיתי רגישות אצל, לא במסמכים לפחות, ולא בתיקי בתי המשפט שיש, לגבי אף קבוצה אחרת, רק לגבי סימנים ערבים. מישהו ביקש לרשום את אל-חוריה. בסדר? חירות, פרידום, ליברטי, משהו מהסוג הזה, זה המשמעות. זה הוגש ב-1938, זה לסיגריות. בסדר? הרושם נכנס לוויברציות, מה עושים? הימים לא שקטים ברחובות. האם לרשום משהו שהוא סיגריות שקוראים להן חירות? שואל הרושם, לא יודע מה לעשות, שואל את ה-Chief Secretary, ה-Chief Secretary חושב, אומר לו, no objection. בסדר, היום הרשם יש לו, הוא נחשב למעין שופט. זו סמכות פקידותית, מעין שיפוטית, יש לו עצמאות. בזמנו הרושם לא היה משפטן, ושאל את ה-CS, את ה-Chief Secretary, שאמר, אין בעיה, וזה נרשם. סימן, שני הסימנים בצד, הסימן בצד ימין, הסקרה, זה השם של הר הבית, של הסכך. סליחה. גם כן הייתה התלבטות, זה כבר יותר מאוחר, רשמו. באמצע זה סיפור מעניין. כמו שאתם רואים, זה סימן בערבית, המילים בערבית, וכמו שאתם רואים, יש שם את המסגד גם כן, מסגד אמר בסימן. את הבקשה הזאת הגיש אחד בשם משה חנוך, מתל אביב. הימים גם כן, ימי המרד הערבי הגדול, 1938. המוצר היה צריך להגיד למה זה משמש, סבון. הבקשה פורסמה באופישל גזט, ומסתבר שהיו קוראים לאופישל גזט, בין היתר המועצה המוסלמית העליונה. והם שלחו מכתבים נזעמים לרושם ולממשלה ולכל מי שהם רק יכלו, הם ראו בזה פרובוקציה. הם כנראה צודקים. ניסיתי לחפש מי זה היה משה חנוך, לא מצאתי שום סימן מסחר אחר שלו, חיפשתי אותו בכל מיני מקומות אחרים, וקצרה ידי. לא היה יצרן סבונים? לא מצאתי עליו שום דבר, וגם אם הוא היה... אולי זה מישהו שרצה לשווק לשוק הערבי? שוק הסבון הארץ ישראלי נשלט ביד רמה על ידי שכם. בסדר? סבון נבולסי, זה היה הסבון, הייתה תעשייה, זה תעשיית הסיגריות, הסבון והשמן למאכל, זה היו התעשיות הערביות הדומיננטיות. אין סיכוי ליצרן מתל אביב להתחרות לשוק הערבי בסבון מזה. זאת כנראה הייתה פרובוקציה. הבריטים תלשו את שערותיהם ולא ידעו מה לעשות, כאמור ברחובות יש מהומות, ואז הם התחילו ביניהם כמובן תכתובת עירה כמו שהבריטים ידעו לעשות בתקופה הרלוונטית, ואז פתאום נוחתת הודעה, הוא משך את בקשתו. למה הוא משך את בקשתו? אין תיעוד, אני לא מצאתי. כנראה מישהו דיבר איתו.
הפוינט שלו השיג דרך אגב. אם המטרה שלו הייתה פרובוקציה, הוא בהחלט השיג אותה. הוא עצבן את כל המוסלמים ואת כל העולם, הכניס את כולם לליברציה, ומבחינתו הצליח. כמה שנים מאוחר יותר, אנחנו כבר ב-40 וקצת, מוגשת בקשה שוב למסגד על סבון, זה קוביית סבון כזאת, אתם רואים, זה היה מוטבע בתוך הסבון, תחשבו, מנבלים את זה, כן, מסתמנים את זה. אבל זה הוגש על ידי סוחר ערבי ממג'דל, הלוי אשקלון. הבריטים, שוב, היה להם זיכרון, הם אמרו, רגע, מה עשינו? שלחו פקיד לדבר איתו, לנסות לשכנע אותו לחזור בו, ולכן זה רק מחזק את תחושתי שזה גם מה שהיה בסבב הקודם. זה באותו תיק, זה הכל, זה, למרות הפרש השנים, שש שנים בעצם. שלחו, והוא אמר, מה פתאום? אין שום בעיה, אני לא חוזר בי, וכן הלאה, וזה עבר בשלב. וקיבל את סימן המסחר שלו. במילים אחרות, הבריטים נאלצו להתמודד עם שאלות של לאומיות במקומות בלתי צפויים. בסדר, בתחום שנחשב מסחרי, ומה לרושם סימני המסחר ולשאלות שהוא מבין שיכולות להיות נפיצות. כל זה קשור וצריך לקרוא את כל הדברים האלה על רקע הרגלי הצריכה של אז. זה לא היה סופרמרקטים כמו של היום, אלא זה היה כך. יכולת. וזה בחנויות, חוץ מזה היו שווקים והיו רוכלים ששם בכלל לא היו סימני מסחר. זה מתקופה מאוחרת יחסית, אבל זה עדיין מאוד משקף גם את מה שמתועד בספרות על התרבות היומיומית של תל אביב ושל מקומות אחרים. צריך לבקש מהחנווני, אתה לא לוקח לבד. ואז הפונקציה של סימן המסחר, שהיא לזהות את הקשר בין הצרכן ליצרן, למוצר, בסדר, הפונקציה הזאת לא רלוונטית, כי החנווני. אתה מבקש ממנו קילו סוכר, וקילו קפה, וקילו אורז, וקילו קמח, והוא דג לך מתוך שק שהוא כנראה ערבב לתוכו מכל הבעל היד, מאותו סום. מה כן מסומן? בקבוקים, אתם רואים שם על הדוכן, ואיפשהו פה יש קצת שימורים, ואתם רואים מה בקבוקי חלב או יוגורט, או אני לא יודע מה, לא מסומנים. לבניה. לבניה או כפיר. הם לא מסומנים, אין עליהם סימן של חלב. זה מה סתם מכסה. במילים אחרות, צריך לקרוא את כל הסיפור הזה גם על הרקע הזה. זה גם מסביר אולי את הפערים המאוד משמעותיים בין היקף סימני המסחר במגזר הערבי למגזר היהודי. במגזר הערבי הייתה הכלכלה טרום מודרנית מהבחינה הזאת. ברוב המקרים, הקונה הכיר את המוכר שהיה גם היצרן. בסדר, תחשבו על הכפר הקטן שזאת מייצרת את הגבינה, והוא מייצר את הזה, ופה מייצר את השם. היצור היה מקומי, הצריכה הייתה מקומית, הפונקציה של סימן המסחר לא היה צריך אותה כי הכירו. אבל יש גם בורגנות, נגיד, יש גם קצת בורגנות, זה רגיל, בכל זאת, בערים. אז דיברתי על הכפר, ואז בערים זה כמובן, יש יותר בורגנות ויותר דברים כמו אצל היהודים. זה לא הבחנה חזקה, בסדר? גם אצל היהודים, היו שווקים פתוחים, יש לדדי יש מאמר על השווקים הפתוחים, יש, היו אוכלים, היו המון אוכלים, דופקים על הדלת, ועד היום פה ושם. זה לא היה כל הכלכלה הערבית. ודאי שלא, ודאי שלא. לא, והיה תעשיית, היו התעשיות. היה שוק חש שהיה יבואן של סוכר וכולי. אבל הוא לא מכר את זה עם סוידן, מ-1930. אני ודאי, אני לא כופר בזה, אני רק אומר ששם הם עשו גם מותגים. אבל הם לא רשמו אותם. אני לא יודע. שזה עוד נתון מעניין. יכול להיות שהיה, אין חובה לרשום סימן מסחר, אבל רושמים. מתוך ניתוח סמיוטי, אני לא יודע מה המצב שלי מבחינת זמן. עוד שתי דקות. זה ההיקף הסימנים עם הפילוח. עברנו סימן, עברתי סימן סימן, את הסימנים המאוירים. בסדר? לא את אלה שיש בהם מילים. יש פה דרך אגב עוד נתון, 55% מהסימנים היהודיים היו ציור בלבד. ציור, איור, סרטוט וכן הלאה. אצל הערבים זה 87%. בסדר? רעיונות. רעיונות. עמי אלון יש לו את הנתונים, אנחנו מכירים את הדברים האלה. צריך להבחין בין השווקים השונים. היו סימני מסחר על מוצרים ששימשו לייצוא ולצריכה המקומית. אצל הערבים, מה ששימש לייצוא, בעיקר תפוזים ולימונים ופרי הדר מסוגים אחרים. זה היה באנגלית, בסדר? ויש פה איזשהו לופ תודעתי. יושב, זה לא יצרן, אלא המשווק הארץ ישראלי, היהודי והערבי, ואומרים, אני מוכר לאנגליה, בעיקר לאנגליה מכרו, אני מוכר להם,
איך הם חושבים על ארץ ישראל. אז אני ניסיון לדמיין מה הם חושבים עליי, והתוצאה בהרבה מקרים היא דברים לפעמים מוזרים, לפעמים אוריינטליסטים, באיזשהו היפוך על היפוך, כמו הפאשה שיש שם בצד ימין, לפעמים גברת מהודרת, הם פרינסס, כאילו, שווקים לאנגליה, אז אתה חוזר פרינסס, לפעמים, וזה סימן ערבי, עם הדימוי התנכי של המרגלים, עם ה... שהולכים שם זה גם כן לפרינסים, ולפעמים סתם תפוזים. בשוק המקומי הערבי, הסימנים שקליר לי מופנים מערבים לערבים, זה סיגריות, סיגריות וסבון, דימויים מקומיים, גמלים מאוד נפוץ, פרש עם חרב וכן הלאה על סוס, גם דימוי מאוד נפוץ. מפה זה בערך הדימוי הלאומי היחיד שמצאתי שקשור לערבים. היו קצת דברים דתיים, ראינו מסגד, סהר יש הרבה, דימויים לאומיים, מפה, ושימו לב, זאת ארץ ישראל השלמה, כן? שתי גדות, סליחה, בערך, זה בעיקר הגדה המערבית, אבל אין גבולות ומסומנים, זה בערך הסימן הלאומי, נקרא לזה ככה, גם כן, זה קריאה שלי להגיד שזה לאומי, שמוצאים בסימנים הערבים. איזה שנה זה היה, המפה? 45. בבקשה, 6893 מ-1900. מה השם המשחק שלך? אני לא זוכר. לקרוא אני לא יכול להיות בכזה גודל. בסדר. ואחר כך, אחר כך נתקרא. סימני המסחר היהודיים שהלכו לייצוא, גם כן, בעיקר בית הפוזים, אבל לא רק. אז אתם רואים, ג'אפה ביוטי. זה ניסיון לעשות את הבלנד הגלוקלי הזה, כן? הם מדמיינים, אז הם לוקחים דמות עם הסק, עם הסל על הראש, מאוד אוריינטליסטי. למרות שכשאתם מסתכלים על הדמות, היא לא יודע מה זה תווי פנים אזרחיים או לא, היא לא. בסדר, זה משהו קצת אחר. אבל גם היהודים משתמשים בשך. בסדר, הם משווקים לאנגליה את התפוזים היהודיים עם דימוי אוריינטליסטי, ולמטה זה דבש. אתם רואים, הגמל נושא דבש, רץ זבת חלב ודבש, הגמל נושא את הדבש אל המרחקים, אל מעבר לים. סימני המסחר היהודים, אנחנו מוצאים מוטיבים יהודים, זה כמובן יין, כרמל מזרחי ואחרים, עד היום אנחנו מכירים את הדבר הזה. מוטיבים ציוניים, אנחנו מוצאים אותם. בסדר? נמל, נמל תל אביב כמובן, ארץ ישראל שם, ולא רק ארץ ישראל, אלא מה שמכונה הז'אנר של נופי ארצנו, ובנופי ארצנו, אני לא יודע, תראו, יש פה את החלוץ, יש את הפרות, וכן הלאה, זה של תנובה, הדבר הזה, סיגריות התקווה של אליהו יחזקאל טואק, שהוא קרוב משפחה של אחד מהדוקטורנטים שלי, זה לסיגריות, דגל, אבל שימו לב, אין את המגן דוד, בסדר, המגן דוד הוא כבר כמובן היה בתודעה הציונית ונעשה לו שימוש, אבל פה הוא מקופל, הוא... זה בתוך הכיפול. זה בכיפול. כמובן, היה להם קושי, כי הרבה מאוד מהתודעה הציונית, בוודאי, אם תחשבו על העלייה השנייה והשלישית, הייתה הסתפקות במועט, וסגפנות, ועבודה עצמית, ולא צרכנות, לא קפיטליזם, אז היה צריך לגשר על זה. אז אותו טווייק עושה עוד מותג לסיגריות, ושוב יש לו חלוץ, אבל לחלוץ יש סיגריה בפה. בסדר? רואים את הדבר הזה שם. חוטי שמשון, יש עוד כמה דברים של הוא בלי חולצה, ומפגין גוף לתפארת. פה היה צרכן, סוחר מקומי, ששיווק סרדין פורטוגלי. אבל איך משווקים סרדין פורטוגלי לזה המקום? חלוצה? בסדר, אז הם השקיעו מחשבה, אולי זה נראה קצת רדיקלוס, יותר או פחות, אבל הם הבינו שיש להם איזשהו פער תודעתי, וניסו לגשר עליו. אותו אחד אחר כך עזב את הדגש על הפורטוגלי, ועבר לחלוץ ארץ ישראלי, מגן דוד, לא יכול להיות יותר ציוני מזה. אני מסיים. בהפוך על הפוך, היו גם סימנים זרים, שבהמשך עשו אותם, והיו תיילד לשוק המקומי. אלה יצרנים זרים, שעשו סימנים במיוחד לשוק המקומי, חברת מספרו שהיא חברה, היא הסניף המזרח תיכוני, התחיל במצרים, עבר לפה, של ה-American British Tobacco Company, עשו יחלילים, בסדר? דברים מהסוג הזה. הסימן זה, הרצל, זה של חברת צ'כית לאפרונות, כהינור, היא עד היום קיימת, בסדר? הרצל, לא פחות ולא יותר. ומה עוד יש לנו? הבדואי במדבר זה של חברה יפנית, זה על מוצר לקוטנה. זאת אומרת, ישב מישהו בטוקיו, אני לא יודע איפה, וניסה לדמיין מה הנייטיבס רוצים לראות על המוצרים שלהם.
אז אני סיון לראות את הלאומיות דרך הסימנים, ושוב, זה מוצרים שקנו בשוק או בחנות והביאו אותם הביתה. הם ישבו על שולחן האוכל או על המדפים או במקרר בהמשך כשהיה מדפים, וזה היה עוד נסע של סימנים תרבותיים לאומיים בצד סימנים אחרים. תודה רבה.